בבקש סליחה. הופה. הופה. אתה רוקד? מה אתה אומר? אתה לא מתבייש? אני אקח אותך כלום? מה זה התנהגות הזאת? איזה אוף? זה עצבים? אוף? מה קרה ציפי? איך עושה רובה? בום, כל הכבוד. איך עושה חמור? ראית איזה כוסית? אין פה. איפה? באמת, ראית כוסית? תקרא לכוסית. כוסית! היא הסתומה. מה קרה? אתה עושה בעיות? רגע, אתה עושה בעיות? ציפי, תירגע. מה אני עושה? אני קוקי בעונש? מה? אני עושה בעיות? שם עליך זין. אתה שם עליי זין? מה? לפות המדרים. כפסה. לפות המדרים. כפסה. מה, נהיית ספרדי? ציפי, תירגע. איך עושה כלב? אתה לא יודע. תגיד שלא אוכל, אתה חלטים אותך. סחר, ציפי, בוא. לאן בוא? מה זה? אני לא מושך. למה אתה מושך? אתה דוקי פרוש? למה? אתה דפוק. עשית קקי? גועל נפש. מה אתה עושה? בוא, תגיד לראש. אוי, סוס. זה קטע. לפות, אה? מה אתה עושה? תקרא לגילי, תקרא לו. מה, אתה דפוק? למה אתה משתובב? ציפי, תקרא לגילי. גילי! תקרא לו. עצבים? למה אתה מסתובב? אין לך אלוהים אתה. מה זה? היי, תיזהר ממני. תיזהר. למה מי אתה? תיזהר ממני. מה?
היי. אני אקח אותך נו. אתה דפוק. תזיין ממני. לא אתה משדוען. אתה נעות לך. ציפי, איך עושה חתולה? איך עושה כלב? ואיך עושה חמור? איך עושה חמור? לא. אי-אה. אי-אה. נכון. איך עושה חתולה? נכון. איך עושה כלב? לא, זה ברווז. זה רובה. נכון. אתה סתום. ביסמאללה. טוב, די. בקש סליחה. לא יפה. גועל נפש. גועל נפש. מה זה כבר אתה עושה ככה? מה זה התנהגות הזאת? חושב שאתה גבר? מי אתה? למה לא אומרים אתה? שטוק. יופלמק. איך מה זה זה? מי אתה? מי אתה? אתה חושב שאתה גבר? אוי נעל. ציפי, זה לא יפה. מה זה צריך להיות? תיזהר ממני. אני אקח אותך לכלוב באמת. אתה תהיה בעונש. מה זה? התנהגות הזכות. מה זה? למה אתה משתולל? למה אתה משתולל? אתה רוצה להיות בעונש? אתה רוצה להיות בעונש? מצחיק אותך? טומטם אחד. מה קורה? אני ברוגז. אתה מכיר את השיר? לא יודע. איך הוא מכיר כמו? אני רוצה לך לבוא על זה פה. אוי. אני לא רוצה. אתה נפוך. אתה סתום. ביי ביי ציפי.